ילדה שלך שומעת גוי מתונף. גוי מתונף. שר שירים. גועל נפש. הוא אומר על עצמו, אני מכונה של חולי. מכונת חולי. והוא אומר על עצמו, אני יש לי... וילדה בת 12, 10, 8 שומעת את זה. זה לא גוי מתונף? ילדה היום שומעת דבר כזה, יודע מה קורה לה? היא שומעת על זמר, שר על האיברים שלו. שר כמה הוא חולה וכמה הוא מספר אחד והכי טוב בעולם. במקום למחוק את זה, להעיף את זה, להילחם בזה, נלחמים במי שנלחם בו. אבל אין דבר, הקדוש ברוך הוא יפיל את הגוי הזה ואת כל מי שתומך בגוי הזה. כל מי שתומך בשירים האלה, בגויים האלה, בגוי המסריח הזה, החמור שאוכל חמורים ודומה לקוף, הקדוש ברוך הוא יפגע בו פגיעה של ברק. ייתן לו מכה שלא חלם. תזכרו, הוא יקבל מכה מהקדוש ברוך הוא שהוא לא חלם. וכל מי שעזר לו, תמך בו, נתן לו יד, היה לו לעזר, יקבל מכה שהוא לא חלם. לא אני אמרתי, הלכה תורה, כתבה תורה. כתבה התורה שלנו. שאין דבר יותר שהקדוש ברוך הוא שונא. וזה מי שמסית את ישראל לדבר ערווה ועבירה. ילדה קטנה בת 14, בהיריון היום. זה הגיוני. יש הלכה לשמור נגיעה. אם היא הייתה שומרת נגיעה, היא הייתה בהיריון? לא. אבל ההלכה זורקים לפח. עומד פה כלב סבקה, כמו ליברמן, לפיד וכל התומכים שלו. סבקה! ואומר לך, לא תהיה פה מדינת הלכה. בטח, איך יהיו פה 20,000 הפלות בשנה? איך יהיו ילדות בהיריון זורקות ילדים לפח אם תהיה פה מדינת הלכה? אם הייתה פה מדינת הלכה, לא היה פה הריון בחוץ לנישואים. לא היה פה בחור ערבי הורס ילדה בת 17 וגומר לה את החיים יהודיה. אם הייתה פה מדינת הלכה. אבל זה פה מדינת אוכלת יושביה, במיוחד את היהדות, אכלה כבר מזמן. לכן נראים כמו שנראים היום. ילדים של, לצערנו, של כולנו, השם ירחם. תומכים בגוי מסריח. סירחון, דומה לקוף. זה תומכים בו, הוא משלנו. אבל במי שנלחם בזה, הוא קיצוני. אין בעיה, חכו. כל אותם מורים, חכו, תראו את הבת שלכם איך בוכה מהגויים האלה, ואלה היהודים שהפכו להיות כמו גויים. אשכרה, אתה רואה איך הם מתנהגים? לא כבר, לא חמורים, קופים. קופצים, פגרים. תראה את הילד שלך היום, ילדים. כבר לא נורמלים, לא יושבים אין להם נחת, הכל קופצני. כולם על כדורים, סמים, רטלים. כולם על הרגעה. למה? איזה? שיגעו אותנו. אין הלכה. העיקר לא הלכה. הכל כן. סמים כן. מסיבות כן. אלכוהול כן. סטלה הרפה כן. ריקודים כן. ערומים בים כן. אלעד כן. ילדים כן. ביחד כן. הכל כן. סרטים כן. זימה כן. מבטים כן. נגיעות כן. הלכה לא. לכן נראים ככה. כל הצרות שאני שומע, הוא ירד לסמים. כל הצרות שאני שומע, היא בהיריון, היא הולכת עם ערבי, כי כל זה נגד ההלכה. אם אני שומע להלכה, לא היה בעיות. אבל פה לא תהיה מדינת הלכה, אימך שאימם. לכן ככה נראים הדור שלנו. אנטי הלכה, בלי הלכה, ותראה לאן המדינה הזאת, בלי הלכה הלכה. הלכה המדינה, בלי הלכה. אם הייתה פה הלכה, הייתה אחלה מדינה. תראו לאן הגענו.